היי אהובה שלי, ברוכה הבאה לשיעור הסיכום שלנו. אז עברנו יחד דרך משמעותית, מהמחשוף לצוואר, דרך השקעים, האף, הלחיים, המצח, העיניים, השפתיים והלסתות. עכשיו הגיע הזמן לחבר את הכל לתרגיל אחד שלם, שבו את מבצעת טיפול מלא לפנים שלך עם הידיים ועם הכלים. אז השיעור שלנו מתחלק לשני חלקים. חלק ראשון, פתיחה ידנית, חלק שני, עם כלים בכל אזורי הפנים שלמדנו עד עכשיו. אז כמובן שאני משמנת את הידיים שלי, שתיתי כוס מים, לקחתי נשימות, ואני אעשה את זה איתך שוב. זה תמיד טוב לקחת נשימות, זה תמיד טוב. להיות במודעות לנשימה מודעת, לנשום, פשוט להכניס, להוציא, להכניס, להוציא. אז נתחיל בנשימה. אז נצמיד את הרגליים שלנו לקרקע. מאוד מאוד חשוב. נעצום עיניים. ניקח שאיפה פנימה, עמוקה, דרך האף. ניתן לחמצן למלא את הריאות שלנו. וננשוף דרך הפה בנחת. נשליך את כל מה שאנחנו רוצות מהגוף החוצה. נעשה עוד סיבוב. ונתחיל באזור המחשוף והצוואר שלנו. אז אם את זוכרת, תנועות סיבוביות, עוצמות הבריח, החוצה. נראה על אזור אחד, תנועות סיבוביות החוצה, ממש לרכך את כל האזור הזה. יש לנו פה לימפות, אנחנו רוצים להפעיל אותם, זה גם מרגיע מאוד את הגוף. אנחנו בעצם דואגות לניקוז לימפטי. על הצוואר, כיוון האוזן. ממש מחליקות את האצבעות שלנו, מאזור האוזן, בעצם המריח. ולנשום תוך כדי לנשום. נעבור לאזור הקרקפת, תנועות סיבוביות קטנות בקו השיער, לשחרור מתחים. אני כן נותנת לזה קצת משקל, בכיף. השקעים בפנים, אנחנו ניתן לחיצה עדינה בין הגבות, לציד האף, מתחת לעיניים, בסנטר, האף והלחיים, לחיצות בצידי הנחיריים, תנועות סיבוביות מהאף החוצה, והלחיים, החוצה לרקות, תנועות עדינות, מתחת לעיניים, השפתיים והפה, אנחנו נלחץ לציד הפה, שחררו את כל השרירים, פשוט תנו לזה להיות.
לוקחות את הלסתות, לחיצה עדינה מתחת לאוזניים, החלקה קדימה עד לסנטר, ואחרי שעשינו את כל זה, אפשר לעבוד עם הכלים שלנו. אנחנו לוקחות את הרולר, אחרי שקיררנו אותו מעט. אני אוהבת שהוא ממש קפוא, כי אז אני מרגישה את החילוף של חום וקור, זה מאוד מאוד בריא. אני מגלגלת מהמחשוף כלפי חוץ, מהצוואר, מטה, הבריח. אני מרגישה את הקליקים של ההידבקויות, בעדינות. החוצה, לכיוון לאורך הלחיים עד הרכות, במצח אל הרכות. יכולות לעבוד עם הקטן אפילו, עם הרולר הקטן. ואני יכולה לעבור לאבן הגואשה שלי, אז אני מחליקה בצוואר, מטה אל אזור הבריח, 2-3 מעברים, לאזור מאוד רגיש, בעדינות, מהאף החוצה ללחיים, מהמצח החוצה לרכות. אני פשוט מסרקת את האור שלי כרגע. מזרימה את כל האזור לאורך קו הלסת והסנטר. אתן יכולות לעשות את זה עם כמה מעברים, עד 7 מעברים לכל אזור. לא צריך יותר מ4, אבל אפשר עד 7. אני עושה 7 לפעמים, תלוי באיזה יום אני. לוקחת את הכוסות רוח, הבינונית והקטנה, אני מתחילה עם הבינונית, בצוואר ובצידי הלחיים. מתחילה מהצוואר. אפשר לרדת מהאוזניים לצוואר. מחשוף. פשוט לשחק עם זה. החלקה מטה והחוצה לניקוז לימפטי עמוק. אם אני רוצה להעמיק, אפשר לקחת אותה עם הקטן כמובן, על אזור השפתיים, כמו שלמדנו. סנטר. וכמובן ללכת לפי כיוון השריר. לא לוותר, כן? לא לוותר. הכוסות רוח צריכות שריר, הן צריכות רקמה, לא לוותר לה, היא יודעת מה היא עושה. כיוון השריר. אתן בטוח מכירות את כיווני השרירים. אם לא, תבקשו, אני אשלח לכם מפה שתהיה לכם מול העיניים. ותוכלו לדעת את הכיוונים הנכונים. אבל זה בערך כמו שלמדנו פה. בואו ניקח את האבנים החמות. לשים לב שהן לא חמות מדי. ונתחיל. הבריח שלנו הוא אזור המחשוף. ונעבור על השקעים הקטנים. אזור הרכות, תחת העיניים. איפה שאתם מרגישות את הצורך בעצם.
ושוב נעשה תרגול אחד מלא. בוא ניקח נשימה, פתיחה עדינה, ידנית, בכל האזורים. אז רולר. להנעת זרימה עדינה ורציפה. זוכרות? בואו נתמקד. אבן הגועש שלי. אבן הגועשה מזרימה בעדינות ובאופן רציף. אתן יכולות להפעיל את כל האזור, להרגיש אותו באמת, לעבוד על הכל. הכלים האלה הם לטובתכם, אז לא לעבוד איתם בכוח. פשוט להרגיש. איפה שאת רוצה להעמיק, את יכולה להעמיק, איפה שאת לא צריכה, את לא חייבת. את יכולה בעצם לבחור את האזור הרגיש ביותר אצלך. לא לשכוח לשתות, לנשום, ולא לשכוח לחייך, ולהרגיש את הזרימה של הדם בפנים באופן מלא. אז אני באמת ממליצה לעשות את כל זה, לסיים עם אבנים חמות. אבנים חמות הן סיום רגוע, סיום מחבק, שלם. אני באמת ממש מקווה שתמשיכי לתרגל. חלקים קצרים ביום יום, או טיפול מלא כשיש לך זמן, תזכרי שכל נשימה, כל נשימה מביאה חמצן חדש, כל נגיעה פותחת זרימה. כל כלי שתשתמשי בו הוא שליח קטן בדרך שלך לריפוי, לרוגע, לחיוך, לטיפול יומיומי בעצמך. ככל שתשקיעי זמן איכות בעצמך, תוכלי להרגיש איך כל המחשבות שלך נעלמות, מתקלפות, מתחלפות לחלומות. איך כל נשימה שלך הופכת לרכה, משמעותית, עבורך, ועבורך שהפנים שלך יראו, כי הפנים שלך בסוף יקרנו. מיום ליום אפשר להרגיש שאת חוזרת לעצמך, שאת מתקרקעת לעצמך. היום אני יודעת, כי אני מתרגלת את זה המון שנים, אבל אני כבר בת 46, ואני לא מוותרת לעצמי. אני פשוט מתרגלת. וכמו שאני מתרגלת על עצמי, אני ממש מטפלת בזה כל יום ביומו. מעודדת את הלקוחות שלי לעשות את זה, מעודדת אותם לקנות את הכלים המדהימים האלה, שאנחנו יכולות בעצם לפתוח שערים חדשים לעולם אחר. ואתן יודעות מה? זה שווה את הכל, כי זה נותן לנו רגע להפסיק את כל מה שאנחנו עושות, ולטפל גם בעצמנו. כי מרוב שאנחנו מטפלות באחרים כל הזמן, אנחנו פחות רואות את עצמנו. וזה חשוב. זה חשוב לזכור שאני נוכחת, שאני כאן, ושאני לוקחת את הזמן. עכשיו זה אני. כל השאר יכול לחכות. בכל רגע נתון. אז אני מזמינה אותך לחזור על התרגול הזה ולראות את הפרק הזה שוב ושוב ושוב, ואת תראי שזה לא כל כך קשה למצוא כמה רגעים. וכן, זה אולי רבע שעה בשעון, כולל נשימות, כולל שתייה של מים, אבל זה מאוד משמעותי לשגרת היום-יום. לפני שאני הולכת לטפל בכולם, לפני שאני מכינה לכולם, לפני שאני דואגת לכולם, אני גם צריכה לדאוג לעצמי, להחזיר את החיוניות לעצמי, לגוף שלי, לדאוג בעצם למקום ולמרחב הבטוח שאני יוצרת עם עצמי. זה כיף, זה חשוב, להדליק נר, לשים מוזיקה רגועה, לשתות, לדאוג לגוף שלי, לנפש שלי, וכן, לפנים שלי, להרים אותם קצת, להחיות אותם קצת, להזרים, זה כיף, ואני שמחה שהייתי איתי עד פה. מקווה שאם יהיו לך שאלות, או אם תרצי לרכוש את הערכה ממני, או סרום, או כל דבר אחר שתרצי, שתצטרכי, בכל שאלה אני כאן. אשמח לענות.
אז תודה שצפית עד עכשיו, וניפגש בסיום שלנו.